התחלנו לעסוק במידת האהבה, וראינו שהרב הרב קוק מתייחס לאהבה כעולם של חוק, כעולם של טבע כמעט. הלשון זה אהבה צריכה להיות, ובפסקה ג' אי אפשר שלא לאהוב, משהו שהוא כמעט לא שייך לרובד הבחירי, כמעט לא שייך לנדבה. כלומר, אהבה זה כוח טבעי בנפש, כוח טבעי, באופן טבעי אמורה להיות אהבה בחיים. יש באדם נטייה טבעית בנפש להיות שייך, להרגיש מחובר למה שדומה לו, למה ש לחיים, למה שסביבו. יש בנו נקודת סימפתיה בסיסית, תנו סימפתיה שהיא כמעט טבע. זה נכון בכל העולם, אבל זה נכון בפרט בעם ישראל. עם ישראל בפרט, אצלו אהבה זו תכונת טבע. אברהם הוא אבי. בנושא הזה הוא מעריך באורות התחייה סעיף א', שם הוא מעריך פסקה שלמה על הנושא של הסימפתיה, תכונת הסימפתיה. הוא אומר שזו תכונה באמת מאוד בסיסית באנושות, אבל בעם ישראל היא הפכה להיות תכונת עם, טבע של עם, שאצלו האהבה זה דבר שהוא חלק מהגנים, חלק מהמורשת. אי אפשר, זה הכרח, ככה זה טבע. אי אפשר שלא לאהוב את השם. צריך להבין מה זה לאהוב את השם, ואי אפשר שלא יצמיח כוח אהבה מתוקה. שוב, הוא מוכרח את זה, מאוד בולט פה, מוכרח, כן, אהבה כטבע, כחוק, תכונה באישיות שאי אפשר להימלט ממנה. צמח מעשי, צמח מעשי זאת אומרת לאהוב, לפעול בפעול למעשה את כל המדרכה של טוב ביחס לסגרת הורשים. כדי להבין את את הנושא הזה, קצת לפרט אותו, הרב מפרט. אי אפשר שלא לאהוב את התורה והמצוות, שהן כל כך קשורות בטוב השם. אי אפשר שלא לאהוב את היושר, את הצדק, את הסדר הטוב המעולה המסבב טוב לכל, שהוא קשור יפה באמיתת המציאות ורעיון הלב ויחס המעולה, שלפי גודלו ותפארתו אנו קוראים אותו ומתגלה בו חפץ השם. מה שהוא נעלה מכל זה, הוא מיוחד מכל זה, הוא מרבה נעימות לנשמת כל חי יותר מכל מה שכל רעיון יוכל להתנסה, ואי אפשר שלא להתמלא אהבה לכל בריאה, שהרי שפע אור השם בכל הוא מאיר, והכל הוא התגלות חמדת נועם השם, חסד השם מלאה הארץ. יש פה הרחבה של המושג אהבת השם. כן, אי אפשר בשורה השלישית, הוא כותב, שלא לאהוב את היושר ואת הצדק ואת הסדר הטוב המעולה. כן, יש בתוך האדם, באופן טבעי, נטייה ליושר. בני אדם מחפשים יושר. מה זה יושר? אנחנו מחפשים את האיזונים, איזונים בדברים. אנחנו מאוד מאוד מחפשים איזון. איזון, דברים קיצוניים צורמים לנו. אנחנו מאוד מאוד מחפשים שיהיה יושר. יושר זאת אומרת שהדברים הם מוצאים את האיזון שלהם. הנה למשל, מין אחד בעולם היה מכחיד את המין השני. למשל, היו מגיעים האריות, מכחידים את כל הצבעים. מה יותר צבעים בעולם? זה היה מאוד צורם לנו. למה? מה אכפת לך? זה יוצר תחושה של משהו לא מאוזן. אם היה מזג אוויר קיצוני, היה פה כל הזמן היה רק כפו בכדור הארץ. כל המיור רועדים מקור. היה תחושה של משהו לא מאוזן. הנפש האנושית נמשכת אל היושר. מחפשת איזון. שיהיה איזון בטבע, איזון בחיים, אנחנו לא רוצים שיהיה רק מידה אחת, רק נושא אחד, צריך לשים גם לזה וגם לזה, מחפשים את האיזונים. אנחנו מחפשים בצורה טבעית בנפש שלנו צדק. מחפשים צדק, זאת אומרת שלא שוכחים
אף אחד, שאין מישהו שהוא כאילו נשכח, שכחו אותו, לא שמו לב אליו. זה משהו שהנפש האנושית שלנו לא מסכימה. ותכונות טבעיות שיש לנו בנפש. וכשאנחנו נפגשים, יושר וצדק, יש לנו אליהם סימפתיה בסיסית. אנחנו, זה טבעי לנו, ולכן אנחנו מרגישים לזה סימפתיה. כשאנחנו עם יושר, אנחנו בעד. אנחנו רוצים, מרגישים כן, אני משמח. אנחנו מרגישים שייכות. זאת אהבה. אהבה זאת אומרת, אנחנו מרגישים שזה אנחנו, שזה מתאים לנו, שאנחנו חושבים ככה, מרגישים ככה, מתחברים לזה. יותר מזה, האנושות יש לה תכונה שהיא אוהבת סדר. אנחנו בכלל אוהבים סדר. מה זה סדר? סדר זאת אומרת שיש איזשהו עיקרון מנחה בחיים. שיש עקרונות מנחים. טוב, אז יכול להיות כל מיני עקרונות. אנחנו רוצים כמובן סדר טוב. עיקרון מנחה שמסדר יפה, שהדברים באמת מוצאים את מקום. זה מאוד מאוד חשוב לנו לבני אדם. זו תכונה מאוד מאוד חשובה. נטייה מאוד חזקה לסדר טוב. סדר טוב שהוא סדר טוב מערכתי. אם יש סדר שהוא חלקי, הוא מצליח לסדר סדר טוב רק לחלק מהדברים. זה לא מספק אותנו. אנחנו מחפשים סדר טוב שהוא טוב ומסדר את הכל. זה עושה לנו נחת, אנחנו מרוצים. יש לנו נטייה אנושית מאוד מאוד חזקה לזה. לחפש סדר, שיטה שהיא מיטיבה, או מארגנת, מסדרת את כל הדברים. כל הנטיות האלו כל כך חזקות בנו, שזה בעצם, כל פעם שאנחנו מפגשים עם זה, מתעורר את האהבה. זאת אהבת השם. אהבת השם זה כשאנחנו רואים את היושר, את הצדק, את הסדר אותו ממולא שם סביב אותו לכל. ככל שאנחנו נפגשים זה, באופן טבעי, מתעורר את אהבת השם. אנחנו רואים שכל היושר, צדק, הסדר הטוב הזה, הוא קשור יפה באמיתת המציאות. וברעיון הלב, ביחס מעולה, זאת אומרת שזה באמת מצד אחד זאת המציאות, אכן כן, וזה רעיון הלב. רעיון הלב זה מה שאנחנו בעצם כל כך רוצים, זה מה שכל כך אנחנו נמשכים. זאת אומרת, יש פה בעצם איזה מפגש של איזשהו תאום, ציפיות, בין מה שהנפש רוצה לבין מה שקיים בעולם. יש איזה הרמון, יש איזה תאום. יש, האדם לא מרגיש שהעולם הוא מוזר מדי, זר, שונה. סך הכל, העולם ומה מה שאנחנו, ציפיות שלנו, יש ביניהם איזשהו תאום. זה, כשאנחנו רואים את הדבר הזה, זה יוצר בנו יחס. כן, יחס מעולה, קשר, ולזה אנחנו קוראים חפץ השם. חפץ השם. והאמת, שכמובן, חפץ השם הוא הרבה יותר גדול מזה. מה שאנחנו קולטים, יושר, צדק וסדר, טוב, זה רק מה שאנחנו קולטים. בוודאי שחפץ השם הוא הרבה יותר נעלה מכל מה שאנחנו קלטנו. הוא הרבה מיוחד מכל זה. והוא נותן ברכה להרבה יותר יצורים והרבה יותר דברים ממה שאנחנו הצלחנו להבין עד כה. זאת אומרת שאהבת השם מתחילה מהטוב. הסתכלות על הטוב ועל הסדר, על היושר ועל הצדק. מתוך כך יש אהבה לתורה ולמצוות, כי התורה והמצוות הם חלק מהדרך ליצור יושר, צדק וסדר טוב. זה יוצר יותר ויותר את המושג של אהבת השם. והפרי של אהבה, הוא קורא לזה פה הצמח המעשי בתחילת הפסקה, הפרי של אהבה זה הרצון להשתייך, הרצון לקחת חלק. אתה רואה משהו שהוא מאוד מתנהל נכון, יפה וטוב, ואתה מאוד שמח ומרוצה, ואתה אומר איזה יופי, זה ממש עובד יפה, באופן טבעי אתה רוצה לקחת חלק, אתה רוצה להיות שייך, לתרום, לפעול, להיות חלק מהנהגה כזאת, ממערכת גדולה כזאת של אהבה. כל זה משהו שמתרחש לטובה ביחס להשגת אור השם. כל זה ביטויים של אהבה.
במדרגה מאוד מאוד עליונה, שאדם כבר רואה כמה אהבת השם היא בעצם כל העולם כולו מלא ממנה, כל העולם הוא מלא סדר וטוב ויושר וסדר וכו', אז אתה מבין בעצם שכל המציאות כולה היא גילוי רצונו, גילוי הסדר הטוב. אז אפשר אפילו להתאהב בכל בריאה, כן, מדרגה גבוהה של אברהם אבינו, של צדיקים שהם אוהבים את כל הבריאות, כי בעצם כל הבריאות כולם הם פרי של, הם תוצר של תוכנית אלוקית, של סדר אלוקי, של מחשבות אלוקיות, של ערכים אלוקיים. חסד השם על הארץ, אפשר לראות תהילים בלי סוף מזמורים, איך שדוד מלא סימפתיה לטבע, סימפתיה לעולם, כי הוא רואה בעולם שיר, שיר הלל, שיר לארגון, שיר לצדק, שיר לסדר יפה, אז הוא מעלל, כמובן שהוא קורא, אומר כאילו החיות מעללות, הצמחים מעללים, זה הוא מעלל, אבל הוא דרך המפגש של הממציאות, זה שיר ענק, ספר תהילים, שכולו כולו מלא מלא אהבת השם, כולו מושגים עליונים כל כך של אהבת השם, עד כדי כך שבאמת בכל היצורים כולם הוא רואה ילוד השם, הנימים וכל תאומות, אש ורד, שלג וכיתור, ססה דברו, ערכים, וכל גאות, יצפים, וכל ארזים, החייל, וכל גמר, רמז. כולם, הכל, הכל, הוא קורא את כל, איך זה בכל דבר, יש פה חוכמה וסדר וארגון, מתמלא, מתמלא אהבת השם. הדברים האלו של הרב מתחברים לדברים של הרמב״ם. הרמב״ם כך בהלכות יסודי התורה, מדבר על כיצד הדרך לאהוב את השם, להתבונן בבריאה. להתבונן בבריאה, הכוונה לראות את את הצדק, את היושר, את החוכמה הנפלאה שיש, זאת אהבת השם, וגם דברים שהוא כותב בספר המצוות על התורה, כן, שבתורה עצמה, כשלומדים אותה, אז מתעוררת גם אהבת השם, כי רואים שוב את הטוב האדיר שבתורה, ואת היושר שבה, פיקודי השם ישרים, מסמכי לב. יוצא אם כן שאהבת השם היא תכונה טבעית. מה טבעית, זאת אומרת שהמשיכה של האדם, הדברים שהכי מעניינים ומעסיקים את האדם, כשהוא פוגש אותם בעולם, אז הוא מתעורר. הוא אוהב את המציאות, אוהב את הסדר, רואה פה דברים מתנהלים. כן, יש פה משהו טוב בעולם. זאת אהבה. ואם זה דבר טבעי, אז שנאה זה נגד הטבע. כן. שנאה זה דבר לא טבעי, לא הגיוני. ונצטרך לראות קודם כל למה היא שנאה, איך בכלל נוצר דבר כזה שנקרא שנאה. לכאורה שנאה זה דבר לא טבעי, אהבה זה הטבע. בעיה יותר קשה שלפעמים נראה שהקדוש ברוך הוא אומר לנו לשנוא, זה הכי קשה. התורה אומרת לנו לשנוא. לכאורה זה לא הגיוני. לכאורה הטבע צריך, אם הדבר טבעי זה לאהוב. מה פתאום לסנוע, מאיפה זה בא, מאיפה זה נולד, איך להתבונן על שנאה. זה נושאים שאלת לאט הרב קוק יעסוק פה בפסקאות הבאות. אבל דווקא לאור שלושת הפסקאות הראשונות, שהאהבה מתוארת כהכרח, כדבר נורמלי, טבעי, יש סימפתיה למציאות, לעולם, לריבונו של עולם, לסדר, איך פתאום נוצרת שנאה. שלבת אש הקודש של אהבת השם, הלו, בתוך הנשמה, היא תמיד בוערת. שוב, ביטוי של דבר טבעי. כן, אהבת השם זה תמיד. מה זאת אומרת תמיד? זה הנורמה, כך אמור להיות, זה נורמלי. אמור להיות מצב בסיסי, תמיד בוער. כל עוד לא הוכח אחרת, זה המוחזק. אמור להיות תמיד, תמיד יש אהבה, למה לא? תמיד בוערת. זה נורמלי. אדם שיש לו אהבה, אז הוא מתייחס אל העולם בסימפתיה, אומר סך הכל, העולם הוא מתייחס במאור פנים אל המציאות. אז יש לו מוטיבציה לעשות דברים טובים. כי אם אתה אומר שהעולם הוא טוב, אז אני אעשה טוב. אם אתה אומר שהעולם הוא פה בלגן אחד גדול, מה שאני המשוגע היחידי שעושה דברים טובים פה? הרי כל העולם פה אנרכיה אחת גדולה, הכל פה מלא רוע ומלא חוסר סדר, למה שאני פתאום יהיה משונה?
אז כל זה שאדם באופן טבעי יש לו אהבה, זה מה שמחמם, נותן את האנרגיה לכל הנטייה של הרוח, לכל האידיאליסטיות בחיים. מאיפה האידיאליסטיות נולדת? כל האידיאליסטיות בחיים נוצרת מהעובדה. מה מנוע האנרגיה שמניע אותה? זה שיש אהבה בעולם, יש לך, אתה מאמין, אתה רואה שבאמת ככה העולם עובד. באמת העולם יש בו, יש אהבת השם. אני רואה שבאמת יש פה התנהלות נכונה, והקדוש ברוך הוא מנהיג את עולמו בצדק, בחסד, במשפט, ברחמים, באמון. אז תצטרף. אבל אם אתה לא רואה את זה, ואם העולם אין בו צדק ואין בו משפט ואין בו חסד ורחמים, אז מה פתאום שאני אידיאליסט? מאיפה בא הרעיון הזה בכלל? זה סתם מוזר, זה עקום, אתה הולך נגד המציאות. יש אנשים שהם אידיאליסטים בלי לראות. אין דבר כזה. אז הם לא רואים, הם לא קוראים לזה הקדוש ברוך הוא, הם קוראים לזה בשם אחר. הם רואים שיש בעולם יושר צדק וסדר טוב, אחרת הם לא יהיו אידיאליסטים. אידיאליסטיות זה היא נובעת מנקודת מוצא, יש בעולם יושר, צדק וסדר. אם אין את זה, אז מה פתאום זה מופרך, בשביל מה אתה עושה את זה? למה לרצות את זה בכלל? אם אין יושר ואין צדק בעולם ואין זה וכל זה, סתם טעות, זה סתם דמיון שלך. כל האידיאליסטיות נובעת מהבנה בסיסית, אפילו לפעמים תת מודעת, שזה קיים, שזה המציאות באמת. שככה העולם באמת נכון לו להיות, הוא ראוי לזה, הוא בעיקרון הוא כזה וכן הלאה, יש תקווה כזאת בכלל. חסרו אידיאליסטים לרוסיה הקומוניסטית? אני לא שומע. לרוסיה הקומוניסטית חסרו כן, אידיאליסטים? כן, נכון, אז הם לא אמרו אלוקים, אבל הם עדיין האמינו שאמור להיות צדק בעולם. למה האמינו שיש צדק? זאת אומרת שהערך הזה שנקרא צדק, הם מאמינים שיש צדק בעולם, צריך לסדר אותו, למצוא אותו, אבל יש. צריך להגיע אליו. נטיית הצדק שבתוך האדם בערה ושיגה ולא נתנה מנוח. זאת אומרת שזה נמצא, היה אפשר להגיד שטויות, מה אתה מאמין בצדק, זה סתם אשליה, אין צדק במציאות, חבל, לא נכון. עני האדם מאמינים בזה, אז הם לא אמרו אלוקים, בסדר, הם אמרו, הם קראו לזה משהו אחר, אבל זה התחלה, זה התחלה של אהבת אלוקים. צריך כמובן לראות עכשיו מה קרה לאהבה הזאת, למה זה לא הצליח. כן, אבל היא אמורה לחמם את הרוח, היא אמורה להאיר את החיים, לתת לחיים פשר, לתת לחיים הנהגה, אור, לפי זה איך אנחנו מקבלים החלטות, מה העיקר, מה תפל, מה נכון, מה לא נכון, אמת, שקר, לפי מה אנחנו מחליטים? שיפוט של טוב ורע וכולי, כל השיפוטיות היא באה מזה שיש סימפתיה, יש הבנה שככה נכון להיות. עינוגיה אין להם סוף, כן, יש לזה המון השלכות בחיים, כמה זה מביא ברכה, זה יוצר את כל האמון מבני אדם, ואת כל היכולת הנתינה, והסבלנות, ויחסי הגומלין, ואת כל ההרגשות של תקווה, המון המון דברים נוצרים מהתוצאה, שהעובדה שהאדם יש לו בתוכו אהבה. אין מידה שמתארת את נועמם ומתקם. ובכל זאת, בני האדם לפעמים הורסים את הטבע. אלוקים עשה את האדם ישר, והם הביקשו, אומר קהלת בפרק ז' חשבונות רבים. אלוקים עשה את האדם ישר, זאת אומרת, אדם הוא בטבעו אוהב. אלוקים עשה אדם ישר, זאת אומרת שהאדם יש לו אהבה. הוא רוצה, הוא מסתכל על העולם, אמור להיות לאהוב את העולם. לאהוב את המציאות ולהיות, לפעול למענה, להיות אידיאליסט, להיות אדם שרוצה שזה יאיר את החיים של זה. זה אמור להיות נורמלי, זה היושר, זה הדבר הבסיסי. אבל אמא, לפעמים האדם הורס את עצמו את הטבע. זה מזוכיזם קיצוני. יש בני אדם, צערנו הרב, שהאנושות מתנהגת על עצמה בצורה של אכזריות על עצמה. מה אכזרי הוא האדם על עצמו? זה נגד הטבע, שהוא משתקע במה? במחשכי החיים, צובע את העולם בשחור, מטריד עצמו בחשבונות רבים, כל מיני מחשבות שיוצרות את יוצרות צובעות את העולם בצבע כזה שהעולם גרוע ורע. הרמב״ם במורה נבוכים בחלק ג' פרק י"ב מתאר תופעה כזאת, שיש תחרות סמויה, הוא כותב, בין
הפייטנים, הוגי הדעות והפילוסופים שמחשיבים את עצמם חכמים, מי מקטר יותר על העולם. יש תחרות סמויה שכל אחד שמחזיק את עצמו יותר חכם ויותר פילוסוף, אז הוא יותר מקטר. כמה העולם הוא גרוע, כמה העולם הוא שחור, סימן שאתה יותר אינטלקטואל. בכל שאתה יודע לקטר יותר טוב ולבכות ולהגיד כמה גרוע פה, סימן שאתה לא בן אדם שטחי, אתה בן אדם עמוק, הראיה שיש לך מלא מלא ביקורת. זה תרבות שלמה, אומר הרמב״ם. אומר, וכל התרבות הזאת, אומר הרמב״ם, זה נגד הטבע של האדם. זה נגד התמציאות. האדם מרמה, אומר הרמב״ם, זה שקר. האדם משקר לעצמו. זה מין גן אכזרי כזה, מין נטייה אכזרית כזאת, שאדם צובע את העולם בשחור. אומר הרמב״ם, זה חוסר יושר. אומר ממש, זה חוסר יושר. היושר הוא, תסתכל על מה זה יושר, תסתכל על הרוב, תסתכל על המציאות, תראה מה זה לא הגיוני. נכון, יש פה בעיות, אבל רגע, תעשה חשבון, מה זה נובע, למה זה קורה? יש כל כך הרבה רוע, כל כך הרבה בעיות שהאדם המציא אותם, האדם יצר אותם. אז מה אתה אומר, שהעולם לא בסדר, שהקדוש ברוך הוא לא בסדר? וזה הוביל את הפילוסופים לומר שהקדוש ברוך הוא לא משגיח על העולם, עד כדי כך. אומר הרמב״ם, תראה מה קרה, בגלל שבני אדם חסרי יושר והשביטו מקרבם את אהבת השם, כן, הם לא, אין פה, העולם לא, לא יכול להיות, תראה איך זה נראה פה, אז לא יכול להיות שאלוקים עשה את זה. אז מה הם אומרים? אלוקים לא יודע מה קורה פה. לא יכול להיות שאלוקים יודע מה קורה פה. אז להציל את כבודו של אלוקים, אז אומרים לו, הוא לא יודע כלום. אומר הרמב״ם, יותר גרוע, זה מלא שנאה לאלוקים. להגיד על אלוקים שהוא לא יודע מה קורה פה, זה יותר גרוע. ולהגיד על מישהו, תשמע, יש לי ידך עוול, רוע, רשע, והוא, אתה לא רואה, לא מתערב. זה יותר גרוע. עדי כבר להגיד שאלוקים הוא מנהל לא מוצלח, מאשר להגיד שהוא לא, לא אכפת לו. הוא רואה דברים, כל זה אומר עם טעות אחרי טעות. אווירה גוררת אווירה. שאין השגחת, הכל הכל נובע משנאה. ממה, זה חול. מלא המצאות שבני אדם ממציאים, חשבונות רבים, שעורסים את נטיית האהבה בעולם. יש נטייה טבעית באהבה, ובני האדם עורסים אותה. למה עורסים אותה? אומר, הסתכלו צרת אופקים. אדם מסתכל צר אופקים, מסתכל על פרט, ומזה הוא יוצר הכללה, מנקודה אחת, שהוא לא רואה אותה כמו שצריך, אז הוא כבר, יש לו תזה שלמות. האדם, חשבונות רבים, מחשיך את החיים. הורס את האהבה. זאת נקראת צינה. תרבות שלמה, שמתחילה, אומר הרמב״ם, לבצבץ, לצערנו הרב היא הולכת ומתרחבת, שנקראת תרבות השנאה. היא נגד הטבע. זה הפוך למה שאלוקים עשה את האדם. היא נובעת משכחה. את חיי החיים, את עדן יסוד החיים, הוא משכיח מלבבו. את חיי החיים, תסתכל מה קורה כאן. יש פה חיים, רגע, תתעורר. מאיפה באו כל החיים? שפע אדיר שלו, מאיפה זה בא? זה הדבר הכי משמעותי שקורה כאן. אנרגיה אדירה של חיים. עדן, עדן זה מקור, שורש. כן, נקודת מוצא. יש שורש לכל החיים האלו, מאיפה הם באים? יש יסוד לכולם. משכיח מלבבו, האדם בגלל שהוא נפגש עם כמה בעיות, הוא שוכח שיש פה חיים, שורש לחיים, יסוד לחיים, כל זה נשכח, שכחת השם. רשעים שוכחי השם. זה הרשות הכי גדולה, שאדם שוכח את השם. כל הכיתור על הזה, זה שכחת השם, זה שורש השנאה כולה. אז אין לו חלק, אז באמת אתה מתרחק מריבונו של עולם, מתרחק מאהבת השם. מה זה נובע? מקטנות המוחין. זה נובע מאנוכיות, אגוצנטריות, מראייה קטנה וצרה של רק עצמך וזהו. ואם משהו לא מוצא חן בעיניי, אז כל העולם שחור. הוא הולך שחוח מתגרת יד החומריות הגסה שמתגברת עליו, ואין אור ואין זוהר. אין אור, אין מבט רחב, אין זוהר, אין הסתכלות רחבה, אז באמת בסוף חומריות. זאת אומרת, אפשר להתחיל ביושר, וזה טוב, אידיאליסטיות, אבל אם אנחנו לא שמים לב, האדם יכול לקלקל לעצמו את הטבע. כמו שהוא מיד כותב, דבר זה הוא נגד כל טבע הנפש.
שוב הרב קוק לדרכו לשיטתו, אהבה זה טבע, סימפתיה בסיסית זה טבע, ככה אמור להיות, זה נורמלי. כשאדם אוהב, הוא רואה אנשים, חייך אליהם, הוא רואה צמחים, מבסוט מהם, רואה חיות, בעד, רואה את העולם, סך הכל הוא בעד, הוא רוצה להשתלב, זה נקודה בסיסית, רוצה שיהיה פה טוב, הוא מאמין בזה, חושב מחשבות טובות, רוצה לסייע, רוצה, זה הנורמליות, אהבה? למה לא? זה נגד כל טבע הנפש, זה נגד טבע העולם, זה טבע הבריאה, אתה הולך נגד המציאות. הקדוש ברוך הוא סידר את העולם על עקרון אהבה, והיר אלוקים את כל אשר עשה והנה טוב מאוד, והאדם אומר לא, זה לא טוב מאוד, נגד המציאות. וכשיטת הרב קוק כמו שיטת המהר"ל מפראג בספריו, שאי אפשר ללכת הרבה זמן נגד הטבע. שיטת המהר"ל הרבה פעמים הוא חוזר על זה, שדבר שהוא נגד הטבע לא יתמיד, הטבע יותר חזק. כיוון שהטבע יותר חזק, לרב קוק יש המון המון אופטימיות ותקווה, בהרבה תחומים גם בתחום הזה, שבסוף הטבע מנצח. אי אפשר הרבה זמן להתעלם מהטבע, הטבע בסוף מתפרץ. הטבע עושה את שלו, וכיוון שהטבע האמיתי של האדם הוא סימפתיה, הוא אהבה, הוא עין טובה, הוא אמון במציאות, הוא שמחה בעולם, זה מתי שהוא יתפוצץ. אי אפשר להחזיק את האנושות כל כך הרבה זמן באווירת נחיים של שנאה. חסד עליון מוכרח הוא להתפרץ. חסד עליון, מבט של חסד. כן, מבט של חסד, מבט של אהבה, לאהוב את המציאות. לאהוב את הבריאות, אוהב את הבריאות, מקרבן לתורה, ערב שלום, רודף שלום, זה אמור להתפרץ מתישהו. ממסגרותיו, כמה שניסו לכלוא אותו, זה לא הגיוני, כן, מי שאומר דברים יפים ונעימים ואהבה, אז הוא תמים, הוא ילדותי, הוא לא מפוקח, הוא לא רואה את המציאות, הוא חי בעולם של דמיונות, אז המון המון קולות רעים שבאים מהמלאק, באים מבלעם הרשע. כן, זה כוחות נוראים, כוחות המלאקיים, אדירים בעולם, מלאי מלאי חושך. כוחה של בלעם הרשע, כאן עין הרעה הזאת. הרב קוק מעריך בזה באורות הקודש, חלק ב', על פילוסופים כאלו, שהוא קורא להם תלמידיו של בלעם הרשע, כך אומר להם. פילוסופים גרמנים, מסתבר שזה גרמנים, ככה זה גרמנים, אומר להם, אתם תלמידי בלעם הרשע, מסתכלים הכל אצלם רע. היה פילוסוף גרמני אחד, אמר, העולם הזה הוא נורא והיום, העולם הזה פשוט נורא, הוא היה פילוסוף, פילוסוף הוא מסתכל על החיים, הוא חייב להגיד שהעולם נורא והיום, ככה במיוחד פילוסוף גרמני, נורא והיום מה שקורה כאן, שום דבר, הכל פה שטחי וסתמי וחסר משמעות וחסר כלום. אם לאנשים היה טיפת שכל, הוא אומר, היו מפסיקים להביא ילדים לעולם. וככה היו אומרים, זהו, מספיק עם השטות הזאת, ולנצח סוף סוף את הטבע האכזרי, ולעשות ברוגז, ברוגז עם העולם, לא מביאים ילדים. אבל הוא אומר, הטבע הוא כל כך רשע ואכזרי, כך הוא אומר, כל כך רשע ואכזרי, שהוא גורם לאנשים להתאהב אחד בשני ולרצות להביא ילדים. הוא כזה אכזרי הטבע, מפיל את כולנו בפח פעם אחר פעם. זה מבט של בלעם, זה מבט של גויים. אנחנו כמה זמן האנושות יכולה להיות עם זה? אז באמת אירופה. אירופה נמצאת במצב שאין ילודה, אין ילדים. זה תוצאה של תרבות, זו שיטה של שנאה, שאין שנאת החיים, של שנאה, אז באמת שם אין ילדים. סיפר לי לפני הרבה שנים, הוא היה קצין בכיר והוא היה לו 5 ילדים, הוא נסע לשנת לימודים באירופה. מטעם צבא הגנה לישראל, נתנו לו שנה של לימודים באיזה מכללה צבאית באירופה. הוא היה הולך ברחוב, הוא ואשתו עם 5 ילדים, היו עוצרים אותם, מצלמים אותם. כל מקום, עוצרים את הצילום. זה היה כאילו תופעה, מישהו מסתובב עם 5 ילדים. אין דבר כזה. בוודאי, זה שנאה. הכל מתחיל משנאה. אין שנאה, אין כלום, אין אהבה. אז זה הפירות שם. כמה זמן זה יכול להימשך? אי אפשר. זה נגד הטבע. החסד מוכרח להתפרץ ממסגרותיו. קדושת החיים תסלול נתיבות. יש פה בסוף הקדושת החזור. מה זה קדושת החיים? אנחנו, יש לנו אמון גדול בחיים. כן, החיים הם קדושים, החיים ניתנים מאת השם. ובעזרת השם, ככל שאנחנו מעילים אהבה, אנחנו רואים כמה צבע גדול יש בחיים.
אין ההפך, אצלנו קרבת אלוקים בחיים. קרבת אלוקים לא בנויה אצלנו אלא רק על החיים, על אהבת החיים. שם ככה נפגשים הקדוש ברוך הוא. איך נפגשים ריבונו של עולם? באהבת החיים. באהבת העולם, באהבת הבריאות, באהבת המציאות. ככה נפגשים הקדוש ברוך הוא. אצל אומות העולם, הרבה מהעבודות זרות בנויות על דברים שקשורים למוות, סביב המוות. סביב המוות, שם היו כל מיני עבודות זרות. אצלנו להפך, הכהנים, שהם המובילים של הקודש, אסור להם להתאמה למת. זאת אומרת, מסביר הרב, שאצלנו הפגישה עם הקדוש ברוך הוא היא לא קשורה למוות. היא בחיים. לנפש לא התאמה בעמיו. בחיים, באהבה של החיים, ככה נפגשים, ריבונו של עולם. קדושת החיים. תסלול נתיבות לשאיפת העדן. כן, השעדן זה אמרנו המקור, הקדוש ברוך הוא שרוצה להביא חיים ברכה לעולם. והנה, אנחנו רק רוצים להגביר את האהבה, להעצים אותה, לראות עוד ועוד גילויי אהבה להופיע בכל שלל צבעיו. כמה שיותר גוונים של אהבה. עשית בידי קודש לארון אחיך לכבוד ולתפארת. שלל צבעים, כל כך הרבה צבעים בבגדים של הכהן הגדול. זה הכל אהבה. הכל ביטויים של אהבה. מי זה אהרון הכהן? אוהב את הבריאות. אוהב, עושה שרודף שלום. אז הוא, כל הצבעים זה צבעים של אהבה. כמה אהבה יש בעולם, כמה צבעים, כמה רצונות, כמה גוונים יש. בכל רהם הדר גבורותיו, כן, הדר זה תנועה עשירה מאוד, תנועה גדולה, מלאה עושר. עין לא ראתה אלוקים זולותיך עשינו חכה לו, כן, כל זה, כמה אהבה עוד מחכה לנו. כן, אנחנו מאמינים שעוד יותר אהבה תגדל, אהבה לא דורכת במקום. היא תתעצם ותתפתח עוד יותר. כשאנחנו שואלים את עצמנו לאיפה העולם הולך, הולך לאהבה עוד יותר גדולה. לאיפה הוא יגיע? עוד, עד שיפוח היום, ונסו הצללים, ולך עוד יותר אהבה, רק תגדל עוד ועוד ועוד. אהבה רבה אותנו, אהבת עולם, והיא תלך ותצמח יותר. זו תפיסת, ככה המבט הנורמלי של בני אדם, שזה ילך ויגבר, אהבה תתחזק. אבל אם האדם הולך נגד הטבע, אז הוא מחשיך במו ידיו חשבונות רבים. זה לא יחזיק זמן. אי אפשר, זה לא טבעי. אז עוד כאן אנחנו רואים כמה הרב קוק רוצה להחדיר לנו את האהבה כערך טבעי, את כשנאה כדבר לא נורמלי. כן, שנאת השם, שנאת המציאות, שנאת העולם, שנאת החיים, לא נורמלי, שיגעון, טירוף. התומעה, כן, דבר שהוא נגד המציאות. וגם סעיפים הבאים יעסקו בנושא הזה. הטבעי אצל כלל האנושות? הטבעי אצל כלל האנושות, במיוחד אל עם ישראל. והשאלה הגדולה שאנחנו נצטרך להתמודד, איך יכול להיות שיש שנאה? איך יכול להיות שיש מקומות בתורה במסורת שיש דבר כזה שנקרא אוהבי השם סינורה, מה לסנוע? ואיך יכול להיות שצריך למחות את המלאק? ולמה כל מיני דברים כתוב מסנעליך השם אסנה ותקרא תרמור סונאך? כל מיני ביטויים של סינה, אני צריך להבין אותם עכשיו. הם קשים מאוד, עכשיו צריך ליישב אותם. כי אם המצב הטבעי הנורמלי זה אהבה ומה שמתבקש, אז איך יכול להיות שיש דבר כזה שנקרא שנאה בכלל? מה זה? טוב, אז בזה ננסה לעסוק בפעמים הבאות. בהצלחה לכם, שורות טובות.